שלום לכם, שמי ריקי ואני רוצה לדבר איתכם רגע על זוגיות. אני מניחה שאם הגעתם לכאן זה משום שיש לכם עניין אישי בנושא, ויש לכם, כך אני מניחה, את הרצון והמוכנות להיכנס לזוגיות טובה ועכשיו. אני שמחה שהגעתם לכאן, משום שיש לי תחושה שאני יכולה לעזור לכם. יש לי לא רק את הרצון הטוב, אלא תוכנית מעשית יוצאת מן הכלל, שתוכננה בקפידה בדיוק למטרה זו, סדנת חיבורים. סדנת חיבורים נועדה לתת מענה יעיל ואפקטיבי בדיוק לנשים וגברים כמוכם. נשים וגברים המחפשים מסגרת חברתית איכותית המשמשת כגשר ליציאה מהלבד, ויוצרת סיכוי אמיתי ליצירת זוגיות איכותית, טובה ומתגמלת. כמו שאתם יודעים, נשים וגברים רבים המנהלים קריירה מצוינת, מוצאים את עצמם לא רק ללא זוגיות קבועה ומענה, אלא גם ללא קן חברתי מתאים. בדיוק לשם כך הקמנו את חיבורים. בסדנת חיבורים תקבלו כלים וכישורי חיים מתקדמים שיאפשרו לך ולך לא רק להגדיל את מעגל החברים שלכם במידה ואתם רוצים בכך, אלא להתמקד תוך כדי כך ביצירת חיבור זוגי חם ובטוח. במהלך הסדנה תקבלו כלים מעשיים אותם תמירו לפעולות אפקטיביות בשטח הלכה למעשה. לשם כך, בכדי שתוכלו להתרשם, הרשו לי להזמין אותך ואותך לערב מבוא על קפה ועוגה. בערב זה תוכלו לקבל טעימה ראשונה ולהתרשם ממכלול הכלים ומהאווירה של הסדנה. הערב הוא חינמי ללא תשלום, והוא מהווה את יריית הפתיחה של הסדנה יוצאת הדופן שלנו. סדנה שבה לומדים, מתרגלים וחווים את השטח, סדנה של חיבורים. אז אהבת את מה ששמעת, ואותך זה מאוד סקרין, ואתם מאוד רוצים להגיע לערב מבוא לסדנת חיבורים? אני מזמינה אתכם ליצור עמי קשר טלפוני למספר שמופיע כאן, או לחלופין, להירשם בטופס ההרשמה והזמנה מסודרת תשלח אליכם בהקדם. חברים, ניפגש בקרוב.